יש ידוע, הרב תורת חכם, זה היה תלמידו המובהק של הרשש. מעשה, הוא היה הראשון בחיר התלמידים שלו, בנו חיים דלרוזה, זכותו תגן עלינו. ברוך אתה, אדוני, אדוני מלך העולם שכל יהיה בדברו. אז רבי חיים דלרוזה כותב בשם הרשש, שאם אדם חטא ביום ראשון, אז הוא צריך שיבוא יום ראשון הבא, יתקן את המעשים שלו, ואז יכפר על ראשון שעבר. יום שני מתקן יום שני שלפניו. וכן זה הדרך. יום שבת, יבוא שבת הבאה, בעזרת השם הבאה עלינו לטובה, ישמור אותה כהוגן, יכפר על שבת שעברה. הוא אומר, כל זה בכל הימים, אבל יום שישי זה לא כך. יום שישי זה כל בו. הוא יום שישי מתקן כל פגם ופגם של כל חלק וחלק. לדוגמה, הוא מביא שם, יום ראשון זה מתקן חסדים. אם הוא לא עשה חסד או לא עשה צדקה או לא גמל חסדים, צריך לתקן ביום ראשון, לכפר על מה שהוא צריך להשלים כמו אברהם איש החסד. יום שני, להיות גיבור מול יצר הרע, להכניע את יצרו. אז אם הוא נכשל והיצר התגבר עליו, אז הוא פגם ביום שני. שלישי זה לימוד תורה, זה כנגד יעקב אבינו, תורת אמת. יום רביעי זה דיבור אמת, נצח, נצח, גם נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם לעולם. צריך להיזהר שלא יוצא מפיו דבר שקר. זה רביעי. חמישי זה הוד, זה יופי, זה עניין שיעשה מצוות מהודרות. וכן על זה הדרך, כל דבר ש... כמו שאמרו רבותינו, זה אלי ואנווהו התנאה לפניו במצוות. אז הוא לא עשה מצווה בהידור, עשה אותה כמו שאומרים בדיעבד. יבוא יום חמישי, יתקן. שישי זה כפרת היסוד, זה כיפור היסוד. שבת זה כל מה שייך לשכינה, ספירת המלכות. מה זה השכינה? זה כבוד רבו. יום שבת זה כבוד בית הכנסת, כבודו של הקדוש ברוך הוא, פלל על משיח בן דוד, מתי יבוא כבר. אז זה כנגד השבת. למה אנחנו מחכים לעולם שכולו שבת? אז אם כן, אבל שישי יכול לכפר ולתקן את כולם. את כל ימי השבוע ואת כל הבחינות והמדרגות כולם. אחר כך כתב רבנו הרמדל, רבי דוד מנחם דלוזנו, עליו השלום, הוא כותב, תדע, שהנשמות של ישראל בימי השובבים, אפשר לתקן אותם גם את של החיים, גם את של הנפטרים. ואדם יכול לכפר בימי השובבים גם את ה... לא, אני מבקש לא להפריע. זה מפריע מאוד. כתוב פירוש בהלכה, לא מביאים ילדים קטנים שמפריעים. אז יוצא שעל ידי ימי השובבים, אנחנו יכולים לכפר גם את הנשמות שחטאו, שהיו בגלגולים שעברו, גם הנשמות של הגלגולים האלה, גם של עכשיו. אז כותב הרמדל, רבנו מנחם דלוזנו, אומר, תדע שנשמות השבטים בעצמם באו בגלגול והם נשארו במצרים. ולמה? הוא אומר, הרי היה, אנחנו קראנו בשבת שעברה בסיום, וימות יוסף, בן 110 שנים, ויחנתו אותו, וישם בארון במצרים. הוא אומר, לא רק יוסף לבדו היה במצרים, גם כל השבטים, הרי אומנם התורה לא הזכירה אותם, אבל הם נפטרו במצרים ונשארו בארונות. וידוע, ככה מדרש מביא, שכאשר יצאו ממצרים, כל שבט הביא איתו את הארון של ראש השבט שלו. אז רוצה שהשבטים עצמם היו שם במצרים. לכן אמר, ואלו שמות בני ישראל באים מצרימה, התחיל למנות אותם, שמה הוא מונה אותם, אנחנו יודעים כבר משמע. כבר הזכיר, פרשת ויגש, אמר את כולם, מנה אותם 66. אלא, אבל הוא אמר לך,
שגם הנשמות שלהם נשארו איתנו בגלות, עד יציאת מצרים יצאו כל שבטי ישראל מארץ מצרים. ולכן גם צריך לדעת שמחר, בעזרת השם, כשאדם קורא את הפרשה שניים מקרא, יחזור הפסוקים של שמות השבטים, זה ב' ג' וד' ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי, גד ואשר, צריך לקרוא אותם ארבעה פעמים. אנחנו קוראים את זה שניים מקרא ואחד תרגום. אין לזה תרגום. תקרא את התרגום, אותו דבר. התרגום און כלוס אומר, ראובן, שמעון, לוי ויהודה. למה אין על זה תרגום? אז במקום התרגום אנחנו קוראים אותם שניים מקרא ועוד שניים במקום התרגום. זה ארבע. ולמה? כי האמת, לפי התרגום, למה קראו לו ראובן? ראה השם בעוני. אז צריך להגיד, חזה, חזון, אני יודע לקרוא לו איזה שם של ראייה. אבל לא, התרגום לא תרגם, השאיר את אותו שם, השאיר אותו גם באונקלוס. לכן צריך, כך כותב הרב חידה, שצריך לכתחילה להיזהר, להשלים אותם, שיהיה משלים פרשיותם עם הציבור, לומר אותם ארבע פעמים. ואותו דבר יש לנו בברכת כהנים, פרשת נשוא, יברך אדוני וישמרך וכו', אנחנו אומרים את זה ארבע פעמים. וכן פסוק עטרות ודיבון ויעזר ונמרה, וחשבון ואל עלה, וסבא מונבו ובעון. אז זה הפסוק הזה גם כן, אין עליו, התרגום שלו זה לא התרגום העיקרי, אז לכן צריך לקרוא אותו ארבע פעמים. אלה שלוש מקומות שיש לנו אותם, שצריך לקרוא אותם, שניים מקרא, שניים תרגום. זה הסדר. אז זה בעזרת השם. אז אומר ראובן, למה שהקדוש ברוך הוא אמר, ראיתי את עוני העם הזה במצרים. אז לכן אמר, את יעקב ישובתו באו. מי? ראובן, שהקדוש ברוך הוא ראה, בזכותו, הוא ראה את העוני של ישראל במצרים. שמעון, ששמע את כל עמו ישראל, הנה צעקת בני ישראל, באה אליי. אחרי זה לוי, שהקדוש ברוך הוא התלווה איתנו, מה פירוש? הוא אומר ליעקב אבינו, אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי אהלך גם עלו. אז הוא היה איתנו במצרים, כביכול הקדוש ברוך הוא. לכן אמר לוי, שהתלווה איתנו, השם יתברך, גם במצרים. אחר כך יהודה, שישראל הודו, ויקוד העם, וידעו והשתהבו. ששמעו שמשה ואהרון באו ואמרו להם, שהקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אתכם, אז שמחו והודו לשם יתברך. אומר זה יהודה. אחר כך, מה בא לנו יששכר, יש שכר. זאת אומרת, על זה שהשעבוד יהיה שכר. מה השכר? הרי ידוע, נגזר עליהם להיות 400 שנה במצרים, והם לא היו במצרים, רק 210 שנים. תעשה חשבון פשוט. יוכבת נולדה בן החומות, היא הייתה בת 130 שילדה את משה רבנו, ומשה רבנו היה בן 80 שהוציא אותם ממצרים, 80 ועוד 130, 210. אז איך זה, איפה 400? אז הגמרא אומרת, קושי השעבוד השלים המניין. וכך כל המפרשים מעריכים בזה, בפירוש הזה. זאת אומרת, הם עשו עבודה של 400 שנה ב-210 שנים. אז לכן, ראה הקדוש ברוך הוא, ועל ידי זה רחם עלינו. זה יששכר. זבולון, אומר זבולון, זה הכוונה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו שכר, וגם התחבר איתנו, וזה נתן לנו זבול. זבול זה מתנה. אז זה נתן לנו זבול ובית בזכות זה. בנימין, ימין השם רוממה, ימין השם עושה חיל. אחר כך יש לנו דן, עתיד לדון את אומות העולם על כל מה שעשו לנו בגלות הזאת, כל מה שציערו את ישראל, ידין בגויים מלא גביות. מה זה? הקדוש ברוך הוא בעצמו. זה דן. אחר כך יש לנו נפתלי. נפתלי, מה זה, מה בא לומר? כמו שם הפסוק, נפתולי אלוהים, נפתלתי, עם אחותי גם יכולתי. אז מה בא להגיד? יהיה נופת של הגאולה, גאולה יפה, גאולה מתוקה, גאולה מפוארת. איזה נפתלי. אחר כך גד,
ואשר. אומר גד, יגידו לנו, יגידו לנו, אשרי העם שככה לא, אשרי העם שאדוני אלוהם. אחר כך יש לך את יוסף, יוסף השם שנית ידו, לגאול את עמו ישראל. אז הנה יש לנו כאן כל שמות השבטים, באו לרמוז על הגאולה שהייתה במצרים, וכמוה פי 50 ממנה, יהיה בעזרת השם, בקרוב יהיו אלינו וישמח ליבנו. עכשיו יש שאלה בהלכה לגבי יום טוב שני של גלויות. היה איזה סוחר אחד גדול, פנה פעם להרדבז. הרדבז היה במצרים. ישב שם, הוא האריך ימים, חי קרוב ל-100 שנה. בסוף ימיו עלה לצפת, אבל רוב ימיו היה במצרים. והיה שם קהילה גדולה, למעלה מחצי מיליון יהודים, בקהיר. הוא היה לפני 500 שנה. בסוף ימיו עלה לצפת. אז הוא היה במצרים, שם אצלו הגיע רבנו הארי. רבנו הארי הרי נולד פה בירושלים, ואחרי זה התייתם בגיל 6, והיה לו אחות צעירה ממנו בשנה, אז האמא שלו, המסכנה, אלמנה הייתה, לקחה אותו ואת אחותו, וירדה למצרים, למה אחיה היה שם מרדכי פרנסיס. הוא היה ממונה, אז הוא ירדה איתו לשם. והלכה אצל הרדבז, אמרה לו כך וכך, בעלה היה תמיד חכם, רבי שלמה לוריה, בן דודו של הרשל. אז אמרה לו כך וכך המעשה, אז הושיב אותו לידו ולימד אותו תורה. בדיוק באותה שנה, מהשמיים, הגיע רבי בצלאל אשכנזי מירושלים. הוא הבעל שיטה מקובצת. מחבר של שיטה מקובצת, רבי בצלאל אשכנזי, הוא ספרדי היה. קראו משפחה שלו אשכנזי. אז הוא ירד למצרים, בא ללמוד אצל הרדבז. שמע את שמעו, רוצה להכיר אותו, הלך ללמוד אצלו תורה. ישב אצלו, אמר לו, הנה, קח את הנער הזה, ביצחק, הארי, עליו השלום, תלמד אותו תורה, כי הוא יש לו עתיד גדול. הוא ראה אותו, ראה כנראה צפה ברוח הקודש, ואז רבי בצלאל אשכנזי לימד את רבנו הארי למעלה מ-10 שנים, לימד אותו תורה. אחר כך רבי בצלאל אשכנזי חזר לירושלים ונפטר פה. הקבר שלו לא ידוע, הוא נקבר בהר הזיתים. אז הרדבז היו פונים אליו מכל העולם. הרב חידה מספר שהרדבז היה לו, היה לובש מצנפת גדולה, ועליה יש שם מגולגל לפה, אומרים בערבית, כמו צעיף ארוך כזה, אבנט, והיה יורד, משתלשל למטה מאחרי גבו. מה העניין? אז הבבות יש להם שם כיס, שישים שם כסף. אמרו לו, אז היה מקבל מכתבים, שאלות, היו שואלים אותו. אתה תראה את כל השאלות של הרדבז, יש לנו היום קרוב ל-6,000 שאלות שלו, פשוט הרדבז. חלק מהם נתגלו ב-50 שנים האחרונות, פשוט הרדבז החדשות, כך קוראים להם. אז היו שמים לו שם פתקים, שאלות בהלכה. הוא היה יושב אחר כך בבית, שהיה לו פנוי, יושב, שאלת ועונה תשובה, ומחזיר, והוא היה כותב את שמו, היה נותן זה לגבי, מחלק כל אחד את התשובה מהרב. אז ככה יש לנו תשובות שלו. אז הוא היה רדבז, פנה אליו אחד, אמר לו, תראה הרב, הוא מסכן סוחר, וצריך לנסוע כל פעם מעבר לים. פעם עושה בירושלים, נמצא פה בארץ, לפעמים נוסע מעבר לים, ליוון, וכל מיני מקומות, מה יעשה? אז מתי יעשה יום טוב שני של גלויות, האם הוא חייב או לא חייב? שיב לו הרדבז, זו תשובה מפורסמת. הרדבז כתב לו, אם אתה נוסע עם אשתך לחוץ לארץ, אתה צריך לעשות כמו חוץ לארץ, יומיים. יום טוב, יומיים. אבל אם אתה נוסע, מתי שאתה נוסע לבד, אתה עושה יום אחד. והאמת שכל הפוסקים באו אחריו ותמהו מאיפה הרדבז הביא את הראייה, כי הוא לא כתב מקור לזה. עד שבא רבי פנחס בעל ההפלאה, היה גאון גדול, הוא עליו השלום, אמר הנה, כתוב פה בפסוק, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב. מה זה את יעקב? את בא לרבות האישה. איש וביתו, והפסוק אומר, איש וביתו באו, מי זה ביתו? אשתו.
הלא הגמרא אומרת, רבי, מסכת שבת, רבי יוסי, היה חסיד גדול, אמר, מימיי לא קראתי לאשתי, אשתי, ולשדי, שדי, אלא לאשתי, ביתי, ולשדי, שורי. כשום צניעות, ואיפה אגיד, אשתו, אמרה ככה, מה אשתו? תגיד, ביתו, נוות ביתו, זאת אומרת, בעלת הבית. אז איש וביתו, פירושו איש ואשתו. אז למה הפסוק מזכיר לנו ביתו? מה נפקא מינה? אז מפה למד הרדב"ז, שאם הוא בא עם אשתו, אז הוא נקרא תושב חוץ לארץ. אפילו שהוא עתד שם עם האישה, אז זה נקרא, לכן נביא משם הבא להפלאה את הראייה הזאת, איש וביתו באו. אז זה אומר, זה אחר כך מאמר ראובן שמעון לוי ויהודה. אז הוא אומר, הרמב״ם, סליחה, הרמב״ם היום הפטירה שלו, הלילה. כמה שנים עבר, אתה יודע? 815 שנים. הוא מעניין מאוד, זה אותו תאריך, רק הבדל של 100 שנים, הוא וראשי. הוא היה 100 שנה נפטר אחרי ראשי. ראשי נפטר תף תף סמך ה. הרמב״ם נפטר תף תף קוף סמך ה. זאת אומרת, 35 שנה לפני סוף האלף הקודם. תוסיף עוד 780, תקבל 815. ראשי 915, מיום הפטירה שלו. ושניהם מעניין, שניהם חיו אותו גיל. 65-66, זאת אומרת השנה ה-66. תאר לך כל מה שכתב הרמב״ם, כל התורה העצומה שלו, 66 שנה. טוב. ראשי אותו דבר, ראשי כמה כתב זכה, קראו לו כל חכמי דורו פרשן דאטה, פרשן דאטה. ראשי כתב על כל התנ״ך, אין ספר שאין פירוש ראשי עליו. אתה לא יכול. ואחר כך כתב על הש"ס, אותו דבר על הגמרא. היה אומר עליו השלום רבי ראש הישיבה רבי עזרא עתיה, זכותו תגן עלינו. הוא רבו של מרן, רבו של חכם בן ציון, כולם למדו אצלו, רבי דצדקה למד אצלו. אז הוא היה אומר לנו, תדעו, אם לא ראשי, ראשי היה. זאת אומרת, לא היינו יכולים למצוא ידינו ורגלינו בתלמוד, בלימוד, בלי ראשי. תדקדקו בראשי כל אות ואות, כל מילה ומילה. ורבנו תם היה נכדו, תקיף היה. אז רבנו תם כותב, כל מה שעשה סבא שלי, אני יכול לעשות. אבל פירושו על התורה, אני לא יכול לעשות. כי הוא ידע להכניס את כל הפירושים והרמזים והעניינים בתוך כמה מילים, מספר מילים על כל דיבור ודיבור. לכן, מרן כתב שמי שמדקדק במצוות, ילמד כל שבת פרשה עם ראשי. רבי עליו השלום היה מקפיד עלינו. היה יושב לומד איתי כל שבת, היינו יושבים בצהריים, אחרי מנחה, כל הפרשה עם ראשי. אין לא עושים סעודה שלישית אם לא עושים, אם לא לומדים את הפרשה עם ראשי. אחר כך אין לומדים גמרא. אבל דבר ראשון, פרשה ראשי. וכן על זה הדרך, אם היה יוצא למשל שבת, חול המועד סוכות, קהלת עם ראשי. היה יוצא שבת לפני פורים, אז זה כפול, דאבל. הם לומדים גם את הפרשה הראשי, גם מגילת אסתר עם ראשי. זאת אומרת, אתה צריך ללמוד קרא מגילת אסתר, איך תבין מה כתוב שם. אותו הדבר, שבת של תשעה באב, זה היה באמת תשעה באב. אתה צריך ללמוד גם איכה. וכן זה הדרך, שיר השירים. ראשי, בלי ראשי לא נוכל לזוז אנחנו. זה המעלה של ראשי עליו השלום, ענק שבענקים, היה גדול מאוד. אז הוא, למה, כותב הרב חידה, אומר רבנו תם אמר, העיד, שלפני שכתב את פירושו על התורה, התענה תרי"ג תעניות 613 יום. שלפי החשבון, זה 3 שנים לקח. למה? תוציא שבתות 52, אחר תוציא חגים, תוציא ניסן שאסור להתענות בו. כל זה יצא לך נטו אולי 200 וכמה ימים. זה מה שיצא לך.
אז הוא התענה 3 שנים כדי לכתוב את הפירוש שלו על התורה. אז מפה נדע מי היה ראשי. הרמה מפנו, שהיה בזמן מרן, עליו השלום, בנו מנחם עזריה מפנו. הוא כותב, קיבלתי ממורי, מתכוון על הרמק, אומר שהיו 3 באותו דור. זה לא בדיוק אותו דור, 100 שנה הבדל ביניהם, אמרתי לכם. הראשון ראשי, אחר כך הרמב״ם, ואחרי ראשי היה רבנו תם גם, באמצע רבנו תם. אלה 3 ענקים. אומר, 3 תם היו נשמות גבוהות מאוד. ראשי זה היה נשמת רב שבתלמוד. רב היה, גמרא אומרת עליו, רב, תנא הוא פליג. זאת אומרת, לפעמים רואים שרב חולק על תנאים, אפילו שהיה ראש האמוראים. הוא היה שמו רבי אבא. רק לא רצו לקרוא לו אבא, קראו לו רב, רב סתם. תלמיד של רבנו הקדוש. זה היה רב. חברו של רב היה שמואל. שמואל היה, הגמרא אומרת עליו, שהיה רופא גדול. איזה חוכם ברפואה, משהו פלא פלאים. רב פעם אחת צבל בעיניים, ושאל את שמואל, אמר לו, אני אתן לך, יש לי איזה מרקחת, זאת אומרת משחה, נשים לך בעיניים. אמר לו, אני לא יכול, לא יכול, כואב לי, אני לא יכול שתיגע לי בעין. אמר לו, טוב, אתה יודע מה, אני אשים אותה על רטייה, ואשים את הרטייה על הקרית, ואתה תישן בלילה, ותישן על זה ותתרפא. אמר לו, אני לא יכול. אני כך עדין רגיש, היה לא יכול לסבול שום דבר אחר. סוף מה עשה שמואל, הלך, המציא איזו תרופה, שם לו את זה מתחת למזרון. ודרך המזרון היא ריפאה אותו. אז פה תראה כמה שמואל היה חכם, היה רופא גדול. והיה בקיא, שמואל הגמרא אומרת, וכל מהלך הירח, השמש, הירח והכוכבים, והיה אומר, נהירין לי שבילי דרכיעה, כאין שבילי דנהר דעה. הרי הוא היה רב בנהר דעה, זה בעיר בגדד. אז אומר הרמב״ם פנו, הוא נשמתו באה בהרמב״ם. לכן הרמב״ם היה גם רופא גדול וגם בקיא גדול במהלך השמש והירח. מי שקורא את ההלכות שהוא כתב, הלכות קידוש החודש, עומד משתומם. איך הוא יושב פה והוא יודע מה יש בשמיים? איזה כוכב עובר כעת, איזה כוכב עובר שם, את כל המסלולים של כולם. ומהלך השמש והירח, תאר לך, כל המדענים בעולם טענו שכאילו חס ושלום, אצלנו, בתורה שלנו, הזמני המולד והתקופה, יש טעות של 3 שניות. לכן טענו. זה היה משך 100-200 שנה, היו טוענים כך כל הזמן, חכמי אומות העולם. לפני 50 שנה, שיצא ה-GPS ויצא כל מיני מכשירים אלקטרונים, שהם יותר מדויקים, בדקו וראו שזה מדויק על השנייה. ועד היום הם עומדים משתוממים. איך חכמי ישראל ידעו מהלך הלבנה, כ"ט יום, 12 שעות, תשצג חלקים. איך? וכן גם כן, מהלך השמש, שנת חמה זה 365 ועוד 6 שעות ויש עוד כמה רגעים. על השנייה ידעו את הכל בדיוק. בכל 19 שנה משתווים מהלך השמש עם הירח. בדיוק, זה מחזור י"ט נקרא. כל 19 שנה, 12 שנים הם שנים פשוטות, זאת אומרת אדר אחד, 7 שנים מתוכם מעוברות. והסדר הזה קבוע. איך ידעו, והרמב״ם כותב את כל הסדר הזה, ואתה תספור את זה מבריאת העולם ועד היום. אז רואים פה את החוכמה שלו הנפלאה, היה פלא ופלא, פלאי פלאות. וברפואה עוד יותר יש עליו בלי סוף, נוכל לשבת לילה שלם ולא נגמור. לתאר מי זה היה הרמב״ם עליו השלום, זכותו תגן עלינו על ישראל. אז אומר, אחרי זה שבט לוי, הרמב״ן, אז באתי לדבר על הרמב״ן, ועברנו להרמב״ם. עליו השלום, רבנו ארי אומר, שניהם היו
הנשמות שלהם כבר היו תלויות באדם הראשון. אומר הרמב"ן, נחמני היה בפאה הימנית של אדם הראשון, והרמב"ם בפאה השמאלית. כך כותב רבנו ארי בשער הגלגולים. איך תדע איזה נשמות גבוהות אלה היו עוד בבריאת העולם, ואחר כך עד שבאו לעולם. אז הרמב"ן, נחמני, כותב, למה שבט לוי היו הכי מעטים? תצפו אותם 22 אלף, כמה... בכל השבטים, שאר השבטים, יש 54, 60 אלף. מה קרה שלוי היו הכי מעטים? אז יש כמה תירוצים. הרמב"ן כותב, הסיבה שהם לא היו בשעבוד. הרי ידוע, פרעה הרשע עם מחשמו, את שבט לוי לא הביט. שאיר אותם, שישבו יעסקו בתורה. ואילו זה המשוגע הזה, כן, הוא רוצה לגייס את הבני ישיבות, עד היום. מה עשה להם? אפילו פרעה היה לו יותר שכל ממנו. בקיצור הדברים, אז הוא אומר, וכתוב בפסוק, רבה כצמח השדה, נתתיך, ותרבי, ותגדלי, ותבואי, בעדי עדיים. מה הפירוש? גמרא אומרת שאם הצמח של השדה, אם אתה משאיר אותו, הוא לא צומח טוב. אבל אם תגזוז אותו, צומח יותר. כמו הכבשים והגדיים. אם אתה מוריד להם את הצמר, הם צומחים. ולכן אמר, ובני ישראל פרו וישרצו, וירבו ויעצמו במאוד מאוד, תמלא הארץ אותם. זה אומר, שבט לוי לא היו משעובדים, לכן לא היו הכי מעטים. זה התירוט שהרמב"ן כותב, למה? רבנו חיים בן עטר, עליו השלום, וחיים אבן עטר, והם אור החיים, עליו השלום. הוא כותב, טעם אחר. הוא אומר שכשלוי גירש את אשתו, למה הוא ראה שפרעה הרשע גזר גזרות כאלה. אז לא לוי, אמרם. אמרם גירש את אשתו. ואז, למה אמר, אני מביא ילדים והם יסבלו פה בגלות? גרש תשתו. לכן כתוב, וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. מה זה ויקח? גמרא אומרת, עושה לה ליקוחים חדשים. תחתן איתה מחדש. למה? באה מרים ואמרה לו, אבא, גזרותיך קשים משל פרעה. פרעה לא גזר אלא על הזכרים. ואתה גזרת גם על הנקבות? אמר, צודקת, אפילו שאתה ילדה בת חמש בקושי. אתה בגיל חמש. הרי היא גדולה ממשה רבנו בשש שנים. אז הלך, נסע עוד פעם את אשתו, ובידו את משה רבנו. אז זכתה מרים, שבזכותה נולד משה. תיקח מרים הנביאה, אחות אהרון. מה עשה לו? גם היא אחות משה. אלא בזמנו, לפני שנולד משה, הייתה אחות אהרון, הייתה נקראת. אחרי זה, אז זה הטעם, אז אם כן, כמה שהוא גירש את אשתו, כל שבט לוי עמדו וגירשו את נשותיהם. כשגירשו את נשותיהם, התמעטו. אבל המפרשים כותבים טעות טעם, שהיה כלי המשכן. הרי הם היו נושאים את כלי המשכן. מה כתוב? ולא יבואו לראות כבלה את הקודש. ומתו. אז חס ושלום, היה מחלה בהם אהרון ועוד, אז לכן היו מעטים. אבל איך שיהיה, כל אחד יש לו את העניין שלו. אך אמר, פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד. תמלא הארץ אותם. ולפני זה, מה כתוב? וימות יוסף וכל אחר וכל הדור ההוא. בא מרן עליו השלום, מרן רבי יוסף קארו. שואל מה הקשר בין הפסוקים. כתוב, וימות יוסף וכל אחר וכל הדור ההוא. בני ישראל פרו וישרצו. מה הקשר? הוא מדבר על יוסף, על מיטת יוסף, פתאום אומר, אלא אומר, תדע, מת יוסף יכול להחב, אז ישבו להספיד את יוסף הצדיק. כמו הוא כותב בספר המגיד, אז ישבו להספיד את יוסף הצדיק, ואחר כך הספידו גם את שאר השבטים, הרי אחר כך נפטרו כולם, אחד אחרי השני, לוי האחרון נפטר. אז היו מספידים אותם. אומר המרן, תדע, אדם, לא עלינו, יש הרבה, באו פה לעולם הזה. אחרי שהלך לעולם הזה, עשה מה שעשה, בא, הולך לשמה, עושים לו דין.
יש כאלה ברמינן, יש להם עוונות בלי סוף. נכנסים אותו לגיהנם. יושב שם בגיהנם, מי יודע כמה זמן. ולפני שנכנס לגיהנם, יש גם דין, יש כפר קלע, שבע דינים יש שם. גיהנם זה רק אחד מה... כתוב בפסוק, בדניאל, שבע עידנים יחלפון אלוהי. זאת אומרת, זה אחרי שגומר את גיהנם, בא לצאת. בא לצאת, אין לו בגדים, כי הוא לא עשה מצוות. מאיפה יביאו לו בגדים? לא יכול ללכת ערום. אומרים לו, יאללה, תלך לגן עדן. אבל איך ילך לגן עדן? אין לו בגדים. זה לא קשור לפה. פה היה לו איזה חליפות, היה אחד עשיר, היה לו 365. כל יום חליפה אחרת. נוריד אותה, לא לובש אותה מחדש. אחד בבריטניה, עשיר, גדול, ככה היה. אז מה יעשה זה? מחכה. מחכה. עד שיפטר איזה צדיק לא עליכם, מספידים את הצדיק, כותב מרן, על ידי הדמעות שמורידים בלוויה או בהספד על הצדיק, לא יבוא ולא יהיה, עושים מזה מלבושים לנשמות ארטילאיות. זאת אומרת, יש נשמות שהן ערומות שם, והם צריכים ללבוש בגד. אז הבגד הזה אומר לכן, כשמת יוסף וכל אחד וכל הדרו, ואז בחו עליהם ממנה נשמות של אלה שהיו בגיהנם, פרו וישרצו וירבו ויעצמו ומאוד מאוד. ועוד, הוא אומר עוד דבר, אומר עכשיו הוא יוצא מגיהנם, צריך ללכת לגן עדן, הדרך רחוקה מאוד. למה גיהנם בקצה אחד של העולם וגן עדן בקצה אחר. איפה גן עדן? ‫אני נמצא בצד דרום, ‫בדרום העולם. ‫אז גם שם למעלה, ‫מרחקים אינסופיים. ‫גן עדן, זה, השם זה נקראת ארץ עדן. ‫השם מה עדן? ‫קו המשווה, זה מעבר לקו המשווה. ‫כך כותב הרשש. ‫הרשש כותב שבגן עדן, ‫למה אנחנו עושים חצות ‫כמו חצות היום? ‫מה הקשר? ‫יש חצות היום, יש חצות לילה. ‫עכשיו, למשל בחורף, ‫הלילות ארוכים, והימים קצרים, אלא בגן עדן זה על קו המשווה, שם 12 שעות מלאות, יום 12 שעות מלאות לילה. אין שינוי, אין קיץ וחורף. אז לכן אנחנו הולכים אחרי מה שקובעים בגן עדן. אז זה הסדר. אז הוא אומר עכשיו, זה נפטר, מסכן, גמר את הגיהנם שלו, בא לצאת. צריך לגן עדן, איפה גן עדן? בדרום. בגיהנם איפה? בצפון, שנאמר, אשר אור לו בציון ותנור לו בירושלים. אבל הוא אומר, מי זה אור לו בציון? אור זה אש. אלא זה אש גיהנם. אחד הפתחים של גיהנם זה איפה שאלה. הם צועקים שם, מכיר אותם? אז שם בהר הבית, שם יש להם פתח של גיהנם. הם ליד פתח גיהנם, ברוך השם. אז בקיצור הדברים, אז זה גיהנם. אז עד שהוא מגיע, גיהנם נמצא בצפון, וזה בדרום. עכשיו הוא לא יכול, פה היה לו איזה מכוניות, אוניות, מטוסים, מטוסים פרטיים, כל טוב שבעולם. אז מה יעשה זה? איך ילך? מחכה. עד שנפטר איזה צדיק, ועובר משם על פתח גיהנם, ולוקח אותו איתו. ועכשיו מובן, וימות יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו, ומאוד מאוד תמלא הארץ אותם. ונתן אמשיץ, כותב על הפסוק הזה, אומר טוב, בני ישראל פרו, הגמרא אומרת פרו אחד, וישרצו שתיים, וירבו שלוש, ויעצמו ארבע, במאוד חמש, מאוד שש. שישה בקרס אחד, ויש אומרים 60 בקרס אחד. טוב, נגיד נלך על השש. שש, כל שנה מביאה 6 ילדים. והייתה מתחתנת כבר בגיל 12, לפני אפילו. אז כל שנה, וידוע, כשאישה מתחתנת צעירה, אז הפריון אצלה יותר גבוה. אז צריך עד גיל 60, היא עדיין מולידה ילדים. הילדים שלה הגדולים נהיו סבים כבר. סבא רבא, והוא עדיין יש לו ילדים. אז היו הרבה. אומר, טוב, אומר רבי נתן אפשיט, מאיפה אוכל? מאיפה פרנסה? איפה בית?
איפה דירה? איפה יחתן אותה? אין, אל תפחד. אמר, במאוד מאוד. מה זה מאוד? הוא אומר, מאוד זה כסף. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך, בכל נפשך, בכל מאודיך, מאודיך, הממוניך. אז אומר, הקדוש ברוך הוא נתן להם, לפי הילדים נתן להם המון. זה מה שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת, זכר. למה שמו זכר? זה קר. קר זה כיכר. הוא נולד, אז הוא פותח את היד, אומר לאבא שלו, אתה לא מפרנס אותי, לא אתה מפרנס אותי. יש לי, אני צינור שלי, הקדוש ברוך הוא מפרנס אותי. זה קר, הנה כיכרו בידו. אז זה אותו, על אותו משקל. אומר, זה היה מה שהיה עם ישראל, שהיו שמה במצרים. הרך אמר, אבא נתחכמה לו. פן ירבה, והיה כתקן המלחמה. זה אבא נתחכמה לו, אבא נתחכמה. נתחכמה לו. כמרה שואלת, מי לא? אלא זה הקדוש ברוך הוא. מה שמו וזכרו פרעו הרשע, תיעץ על השם יתברך, איך להתחכם, כאילו כביכול נגד השם יתברך. פן ירבה, הקדוש ברוך הוא היה אומר, כן ירבה, והוא היה אומר, פן ירבה. זה פרעו. אומר, ואז, אומר המדרש, אז מה זה נתחכמה לו? אלא אומר המדרש, זה מה שכתוב בתהילים. למה רגש הוא גויים ולאומים יגוריק? תייצבו מלכי ארץ ורוזנים נוסדו יחד על אדוני ועל משיחו. זאת אומרת, עתיד גוג ומגוג, כל הפרק הזה מדבר על גוג ומגוג. עתיד גוג ומגוג לבוא להילחם בקדוש ברוך הוא. מה הפירוש? אומר המדרש כך, הראשון בעולם היה שרצה להילחם, זה היה קין. אז הוא הרג את הבל. הרג את הבל, חשש שהוא גמר, אבל לא ידע, אבא שלו עדיין כוחו במותניו, הביא עוד בן, נקרא שט, ממנו בא העולם. אז קין לא הצליח במזימה שלו. ואחרי קין, מי הגיע? הגיע עשיו, עשיו הרשע. בא עשיו הרשע, מה הוא אמר עם מה שמו וזכרו? יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי. למה יקרבו ימי אבל אבי? אומר, קין היה טיפש. הוא הרג את הבל כשאבא עוד היה בחיים. הוא יהרוג את יעקב חס ושלום, ואחרי שאבא ימות, ואז לא יוכל להביא עוד ילדים. לא יישאר, יישאר רק עשיו בעולם. המטרה שלו הייתה נגדנו. מה הקדוש ברוך הוא הפר את עצתו וקלקל את מחשבתו ולא הצליח. הרב בא לבן, אמר, אני אעקור את הכל. רצה לעקור, לבן ביקש לעקור את הכל, אבל לא יכל, לא הצליח. למה? יש לו כבר נכדים, ונכדים שלו. אז הוא, מה הוא יעשה עכשיו? יהרוג אותם גם, איך יעשה? הבנות שלו לא ייתנו לו. אז לא הצליח. אחרי לבן, מי הגיע? אה? מי הגיע אחרי לבן? המן. המן הוא מעיני, רוהני, מחשמם וזכרם. אמר המן, הם כולם היו טיפשים. הוא יותר חכם. למה? הם השאירו את הנשים. הוא טף ונשים ביום אחד ושללם לבוז. אמר, הוא יגמור עם כולם. ולא רק ביום אחד, ששלא יהיה להם עוד... והקדוש ברוך הוא הפר את עצתו, ותלו אותו ואת בניו על העץ. אבל לעתיד לבוא, אומר, יבוא גוג ומגוג. ואז גוג ומגוג יגיד, כולם היו טיפשים לפניו, למה הם את הקדוש ברוך הוא עזבו? הוא ילחם, ירצה להילחם בקדוש ברוך הוא. ולכן כתוב, הם לא... אף חמתי, נשבעתי, ואז עתיד הקדוש ברוך הוא לצאת באף ובחמה. זוהר אומר שבעולם לא היה יום שהקדוש ברוך הוא כעס כמו שעתיד לכעוס ביום שיבוא גוג ומגוג. כי תמיד היה חמה שפוכה, אבל יש הצלה, כמה בודדים. אצל גוג ומגוג, טוטלית, הוא ימחק את כולם. ואז כל השבעים אומות יעלו על ירושלים, ואז הקדוש ברוך הוא יקום, ויצא אדוני ונלחם בגויים מהם כיום ילחמו ביום קרב. ברוך מה יהיה אז לעתיד לבוא. ואז יראו כולם
את ידו של השם יתברך, וזה אנחנו מתפללים, בא לנו לשבח. על כן נקווה לך, אדוני אלוהינו, לראות מהרה ותפארת עוזך, להעביר גילולים מן הארץ, והאלילים קרות יקרתון, לתקן עולם במלכות שדי. אז יהיה סוף של כל הרשע בעולם, ויעקור אותם מהעולם. זה יהיה בקרוב, בעזרת השם. זה אומר, זה אבא נתחכמה לו. אחר כך, מה היה? וישימו עליו שרי מיסים, למען על אותם מיסים. למה אמר שרי מיסים? וישימו עליו מיסים. הרי יש לנו היום כל מיני מיסים, לא? כל מילים ומילים שונים, כבר לא יודע את השמות שלהם. וישימו עליו שרי, מה יפקה מינה, שרי מיסים או לא שרי מיסים? זה אומר, שם הקדוש ברוך הוא, הקושי היה ששם עליהם אנשים גסי רוח, פקידים, אכזרים, רעים, מצורעים. זה יותר קשה מהמס עצמו. זאת אומרת, יש אדם מקבל מס, בסדר. אז הוא צריך לשלם, הולך משלם בבנק הדואר, או משלם בתשלומים, פורס את זה ב-12 חודשים, בסדר. אבל כאן לא, הוא מקבל מכתב עם אזהרה. דבר ראשון, האזרח זה האויב של השלטון. כותב לו אזהרה, אם לא תשלם תוך 48 שעות, אתה צפוי לכנס כזה ודין העונשין, פסק דין כזה וטוטוטוטוטו, וכל הזמן איומים. אז זה רשעות. שימו עליו, כמו אומר בנתן המשיץ, שימו עליו שהם רוצים את המיסים למען ענותו בסבלותך. ועבידו מצרים ובני ישראל בפרך. מה זה בפרך? אז הגמרא מביאה כמה פירושים שהפך עבודה של אנשים על אנשים, נשים על אנשים, אבל יש מדרש, מדרש פליאה, אומר דבר מעניין מאוד. אומר מדרש פליאה שיש מחלוקת בין התנאים. אחד אמר מקל וחומר, אחד אמר בגזרה שווה. ולא מובן, המדרש הזה לא מובן, זה מדרש פליאה, זה כולו חידות. יש לו הרבה על התורה, הרבה מאמרים מאוד מעניינים. וחכמי ישראל באו המפרשים, רוצים לפענח. מה הוא מתכוון? מה זה אחד אמר בקל וחומר, אחד אמר בגזרה שווה. ונתן אישית, הוא היה אוהב וחידות, אז ניסה, הוא פיצח את העניין, כותב כך. אומר, יש גמרא במציאה, דף עין זין, הגמרא שמה אומרת, על... נו, שאם אדם שכר פועלים, כבר מביאה מעשה, שאחד שכר פועלים, ואז היו שוכרים אותם ליום. הוא גומר איתו, אני משלם לך היום, יומית שלך 100 שקל. והפועל היה זריז, גמר בשעה אחת בצהריים, גמר את העבודה. אומר לבעל הבית, נו, אני גמרתי. ובעל הבית אין לו יותר עוד עבודה לתת לו, אז צריך לשלם לו את היומית. הגמרא אומרת, צריך לשלם 100 שקל. מה מאה? אבל הוא עבד רק חצי יום, בצועק. אומר, אין, זה כן, משלם 100 שקל. למה? הגמרא אומרת, אלה פועלים של מחוזה. פועלים של מחוזה, זה גם, זה היה איזו שכונה בעיר בגדד. גם פומבדיטה, סורה ונהר דעה ומחוזה, אלה כולם אותו, אחד ליד השני, שכונות. אז פועלים של מחוזה, דילה עבדה חלשה. אלה הם פועלים שכל כך רגילים לעבוד, שביום שהם לא עובדים נהיים חולים. עכשיו זה, הם עבדו חצי יום, אז הם היו צריכים לעבוד יום שלם. הם רוצים לעבוד יום שלם, אבל אין להם עבודה. אז עכשיו הוא צריך לשלם להם עבור זה. זאת אומרת, זה פיצוי. הדילה עבדה חלשה, לכן צריך לשלם. אז הוא אומר עכשיו מובן, קל וחומר. זאת אומרת, פרעה הרשע העביד אותם, נתן, שכר להם ליום שלם והשלימו את זה בחצות, אז קל וחומר. עושה, ויש אומרים לא, גזרה שווה, הכוונה, גזרה שווה, כמו שכר של יום שלם, היה שכר של חצי יום, אותו דין. אז הוא אומר, זה עכשיו מובן. אבל הרב חידה הביא פירוש אחר. אומר, קל וחומר, לקל נתן את העבודה החמורה. יש פועלים ויש פועלים. יש פועל שהוא עובד עם הידיים, עם הזרועות והרגליים ומסעות, עושה את מסעות.
והוא אוהב לשאת מסעות, זה בשבילו טוב. ואם יום אחד הוא לא ישים, זה כמו אחד שעושה חדר כושר. אם הוא מדלג על איזה יום, אז הוא מקלקל את השרירים שלו. אז הוא צריך את זה. אז זה, לזה שעובד חמור, נתן לו עבודה קלה, והוא רוצה עבודה קשה. הוא רגיל לכבדו. ולא הוא נתן עבודה קלה, כמו שאמרנו, נשים, אנשים, אנשים, נשים, על אותו רעיון. זה קל וחומר. ויש, אחד אמר, בגזרה שווה. זאת אומרת, עשה אותו דבר. נגיד, עבודה, יום אחד הודיע לכולם עבודה קשה מאוד, בין החלשים, בין החזקים. בין הגיבורים, בין החלשים. ויום השני, עבודה קלה, בין הגיבורים, בין החלשים. אז זה משגע את הפועלים. כל אחד יש לו כוח סבל אחר, שונה מהשני. וזה מה שעשה פרעה הרשע. הכל היה בשביל למען ענותו בסבלותם. אומר, לכן אמר, וקל וחומר, יש אומר, בגזירה שווה. זאת אומרת, קל וחומר, יש החמיר עליו. השני, עשה לו גזירה שווה, אותו דבר. אחר אמר, בפרך, ועבידו בני ישראל, ועבידו מצרים את בני ישראל, בפרך. מה כתב רש"י? שהוא הפך, נכון? הפוך. מה שהיה של אנשים, נשים, מה של נשים, אנשים. אז שאלו, מאיפה הביא רש"י את הפירוש הזה, שזה הפוך? כתוב פרך, לא כתוב הפוך. ועבידו, ואיך אמר אונקלוס, בוא נראה, ובני ישראל נפישו, איפה עבידו מצרים, איפה זה? שימו עליו, הנה, פסוק י' ג', פסוק י' ג', והפלחו מצראי עד בני ישראל בקשיו. פרך קשה, אבל רש"י הסביר בפרך שזה הפוך. הוא אומר, מאיפה הביא? עד שבא עליו השלום, עד מאיר מדווינסק, עליו השלום, מאיר שמחה מדווינסק, היה גאון גדול, כותב שיש, הוא מצא פסוק, פסוק המשלה, שם הוא אומר, איש מדבר תהפוכות. איש מדבר תהפוכות. זה כמו הפוליטיקאים של היום. הוא אומר לך, ככה הוא מתכוון הפוך. עושה הפוך על הפוך. איש מדבר תהפוכות, אז מתרגם עוד כלא שמה, מפרחייתה. מפרחייתה. אז הפוכות זה פרך. אז יוצא שהמילה פרך זה הפוך. אז מי שחלש נותן לו עבודה של גיבור, מי שגיבור נותן לו עבודה של חלש. זה עכשיו מובן. אחרי זה הוא אומר, יעבידו מצרים וכו', ויום יום מצרים למלדות העבריות, שם אחת שפרה, שם השני תפועה, תחיל לגזור עליהם גזרות. ומה הוא רצה? אחר כך אמר להם, כל הבן הילוד, היאור התשליחו. עכשיו, שואל המדרש, הרי פרעה ידע שיש השם מתברך. ועוד דבר, הוא גם אמר שהקדוש ברוך הוא גזר שהם יהיו בארץ לא להם, נכון? אז הוא יש לו טענה. כי הוא אמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. מה שמו פרעה, אז שאלו אותו, איך אתה עושה ככה? הוא אומר, לא, ועבדום פירושו ועבדום, הוא היה אומר לעין א', כמו אלה שיש כאלה שקום לכתוב אם, הוא כותב אם. אז אצלו, ועבדום ואיבדום, חס ושלום. כמו שיש שם בגזרת המן, לאבדם. והוא אמר לו, לעובדם, זה היה לאבדם. אז ויעבידו מצרים בני ישראל בפרך, הוא אמר, כתוב, במקום ועבדום ואיבדום, חס ושלום, רוצה לאבד את ישראל, חס ושלום. זאת אומרת, זה פרעה רשע היה, שם מובן מה שהגמרא אומרת. בתורתו של רבי מאיר, היה בספר תורה שלו כתוב, ויעש השם אלוקים לאדם ולאשתו, קוטנות אור. אנחנו אומרים, אצלנו כתוב אור ועין. אצל רבי מאיר היה כתוב, קוטנות אור וילבישם. אבל לפרעה זה היה אור. לכן משה רבנו נולד שהוא יגאל את ישראל, מה כתוב מיד? הפרשה שלנו, הלידה של משה רבנו, נכון?
הנה הרמב״ם עליו השלום, גם הוא היה שמו משה. אז מה כתוב שם? איך? בוסיס, מה כתוב בפסוק? ותר האישה ותלד בן ותרא אותו כי טוב הוא. כי טוב, אז רבי מאיר ורבי יהודה בגמרא. רבי מאיר אומר שהתמלא הבית אורה. רבי יהודה אומר שהיה, שנולד, אז מה היה, נו? נולד מעול, נכון? כי טוב הוא, נולד מעול. אז אומר, ותרא אותו כי טוב הוא, נולד מעול. אז, והאמת שניהם אמת, גם זה וגם זה, רק השאלה, הם נחלקו על מה הכתוב בא לרמוז. אבל שניהם הסכימו לאותה מציאות. הוא היה גם זה, גם התמלא האור, וגם היה... אז בקיצור, אומר עכשיו מובן, היה אבדום, אז אצל משה רבנו שהוא נולד ונהיה אור. עכשיו ידוע שההבדל העין זה חושך. מה, איפה? שכן, איך כתוב הפסוק? במכת חושך עוד מעט יבוא לקמן. מהפרשות הבאות. ויחס את עין כל הארץ ותחשך הארץ. עין כל הארץ, כאילו לארץ יש עין, כיסה לת העין ונהיה חושך. גם ידוע שאדם רואה בעין, איך הוא רואה? בנקודה המרכזית של העין. והנקודה המרכזית זה השחור שבעין. השחור שבעין זה חור. אתה תסתכל בתוך העין של הבן אדם, אין שם האישון, זה חור. ובדרך החור הזה הוא רואה. וזה הפלא, שדווקא מהשחור שבעין הוא רואה. יש לבן בעין, יש אדום בעין, תכלת, סחום, כל הצבעים הוא לא רואה. איפה הוא רואה? באישון, שזה הנקודה המרכזית. אז זה יצא נגד פרעה. וכך אמר, וימררו את חייהם. בעבודה קשה, איך מנוגן שם זהו, הטעמים? איך? תנגן לי. אתה מזייף. אז אומר, אז לגריש, ומררו את חייהם. אומר, הגאון מבינה, למה מנוגן שם אז לגריש? תמיד דורש את הטעמים. תראה כמה צריך דקדק בטעמים. בגלל שווי מררו, אז מהר יצאנו ממצרים. זו השאלה הראשונה שהייתה לנו. הרי נגזר שיהיו 400 שנה, והם לא היו רק 210. אז בגלל וימררו את חייהם, שכל יום היה כמו שנתיים, כמו יומיים. אז מררו את חייהם, אז לא גריש. לכן בא פרעה ואמר, קומו צאו מתוך עמי. גם אתם, גם בני ישראל. עכשיו הרמב״ם עליו השלום, הוא היה במצרים. אמרו עליו, איפה נרמז? למען רבות מופתי בארץ מצרים, ראשי תיבות רמב״ם. לקה מדיד אלה רמיזה באורייתה. הוא, שמו היה משה, נולד בקורדובה, קורדובה שבספרד. ולכן אמרו עליו, ממשה עד משה, לא קם כמשה. והרבה שאלו, מאיפה יצא הפתגם הזה? מה פירושו? מה משמעותו? אומר הגאון חידה, תסתכל ותבדוק שבכל הש"ס, במשניות ובתלמוד, לא תמצא שום חכם שמו משה. לא היה. ואחרי זה, גם בתקופת הגאונים, לא היה לנו. היה רבי משה מקוצי, זה היה בדור של הרמב״ם. עד שהגיע הרמב״ם, ששמו משה, הוא היה, קראו לו בדורו, הנשר הגדול. למה? אף אחד לא יכל לנצח אותו בתורה. היה ענק, כמו הנשר שהוא למעלה מכל העופות, והוא דואם מעל כולם, ככה היה הרמב״ם עליו השלום. היה שוחה בתורה ימין ושמאל. והוא כתב שכל התורה שלו מאיפה באה, בגלל שפעם אחת שהיה ילד, הוא זכה לראות את גדול הדור, רבי יוסף בן מיגש, ורבי יוסף בן מיגש ברך אותו, אומר, והברכה הזאת עמדה לי שאני זכיתי ללמוד תורה. תראה מה עושה ברכה של צדיק אחד,
מה עושה לאיזה אדם. לכן לא אחסוך את הברכות מהילדים, צריך לברך אותם. רמה מפנו כותב, מצווה תמיד לברך את הקטנים, כי הם צריכים. הוא היה בן אחר בן, זה מאוד מעניין, עד רבי יהודה הנשיא, ככה הייתי שכתוב בסדר הדורות. זאת אומרת, הרמב״ם מתייחס למשפחת הלל, הנשיאים. אז הוא היה משבט יהודה, אחרי היה עד שם. והוא, כל הספרים שלו, הוא כתב, קודם כל, פירוש על המשניות, כולו בערבית. עד שבא רבי שמואל בן טבון ותרגם את זה מערבית ללשון הקודש. וגם לצערנו נפלו כמה טעויות בהעתקה, לכן יש היום כתיבת יד תימן התפרסמה, הרבה קושיות שהיו על הרמב״ם אפשר לתרץ על פי הנוסחאות שיש בכתיבת יד תימן. אחר כך, אז זהו כתב את זה, אחר כך כתב גם את ספר המורה, זה כיוון שאנשים אז היה להם כל מיני קושיות ועניינים באמונה, כתב להם ספר המורה. אחרי זה כתב את הפירוש שלו על התורה, על כל המצוות של התורה, יד החזקה, 14 כרכים. כל התורה יש שם. וישב ולא כתב מראה מקומות, כי לא היה לו זמן. ישב, כך כותב נכדו, היה לו נכד רבי דוד הנגיד, בן בנו, היה לו בן יחיד, רבי אברהם. רבי אברהם נפטר בן 52. רבי אברהם הביא בן ששמו דוד, רבי דוד הנגיד היה. הוא היה ראש, שב, שב, איפה אתה הולך? שב! שב עכשיו. אחד אביך ואחד קצר ואחד בינוני. אז הוא, רבי דוד הנגיד, אומר לו, הוא אומר על אבא שלו, אומר, תדע, אבא שלו, היה סבא שלו היה כזה גדול, והוא כתב שפת קדר השיח השמשי. הוא רצה לכתוב את זה בלשון הקודש, אבל אז כל הערבים שלטו בכל העולם, אפילו בספרד. הם כבשו את כל היה חרב גדול. לכן יהודי תימן, מה הסיבה שהם כך הריצו את הרמב״ם? כי הם שם סבלו רדיפות נוראות מהשלטונות שם. היה חרב בן טבון, ממח שמם, אלא הם חרב בן תמורת, סליחה. היה חרב, כך קראו לזה, היה שם כמו שיש היום דאעש. אז היה שם תנועה גדולה, והוא שלח להם מכתב, איגרת, היא נקראת איגרת פתח תקווה, קוראים לה איגרת תימן. וכתב להם שם דברי עידוד חזקים מאוד. עד כדי כך, היו אומרים את הקדיש, היו אומרים, בחיי חון וביום חון, חיי מרנה הרמב״ם. חיי רחוב בית ישראל ועגלה וזמן קריב. אז הוא היה, כתב להם, ושמה בסוף האיגרת כותב דבר מדהים מאוד. כותב, דע שהגמרא דרשה על הפסוקים, הוא משמע ודומה, הוא מסע. מה זה, הוא משמע ודומה, איזה שמות אלה? מה נפקא מינה שהתורה כותבת לנו, אלה בני ישמעאל, מי הם? אז הוא אומר, אלא הגמרא דרשה, שמע, דום וסע. בגלות הזאת אין מה לעשות. זו המציאות, אנחנו נמצאים בגלות, תשמע, תשתוק ותסבול ויעבור. אז הוא אומר ודע, איזה דברי נבואה הוא כתב. אומר ודע, שהמלחמה שלנו עם בני ישמעאל לא תיגמר לעולם. הוא כותב שם באיגרת הזאת, תקרא אותה. אומר, היא לא תיגמר לעולם. ועליהם התנבא דוד המלך עליו השלום ברוח הקודש. ואמר שיר המעלות אל אדוני בצרת עלי קראתי ויענני. ואז ביקש הצינה שהיא מספת שקר מלשון רמייה. ומה הוא אומר בסוף דוד? הוא אומר, תראה את הפסוק האחרון. אוי עלי, כי גרתי משך, שכנתי עם העולה כדר. דוד המלך רואה מה קורה איתנו בדור האחרון. מי יהיו השכנים שלנו? מעזה, מלבנון, מסוריה. אוי עלי, הוא אומר דוד המלך, כי גרתי, אני גר ליד משך, שכנתי, אני שכן של העולה כדר. רבה צבע לנפשי עם שונא שלום. הוא אומר, אנחנו רוצים לעשות אתם שלום, אבל הם לא מוכנים. הוא אומר, כן אמר דוד, תראה איך שהוא מתנבא. אני שלום, וכי אדבר המה למלחמה.
אומר, אנחנו כמה שנדרוש את שלומם, הם לא ירצו. אומר, ולכן תדע, אין תקנה ואין מנוס עד שיבוא משיח. אומר, לכן צריכים להתפלל רק על הגאולה. זה דברי הרמב״ם, כך הוא חותם את האיגרת ושלח להם את זה על הרב שלום. תראה איזה חוכמה הייתה לו ואיזה הסתכלות עד זה. הוא כותב אחד האיגרות שלו ביום ובאייר. הוא כותב איך שהוא ירד לאונייה. למה? הוא נסע משם, ברח מקורדובה, הגיע לעיר פז. היה בפז, ישב שם 5 שנים. עד היום מרוקאים אומרים שהוא מרוקאי, דיאנה. אז הוא היה שם בפז. והיה שם עם אבא שלו, עם אבי ואחיו. אחיו היה דוד, קראו לו דוד, היה סוחר. הוא היה יושב לומד תורה, ואחיו היה מסתחר ביהלומים ומפרנס אותו. לימים אחיו נפטר, לא עליכם, טבע באונייה. עכשיו היה לו חובות, מה עשה הרמב״ם? יצא לעבוד ברפואה בשביל לפרנס את משפחת אחיו ואת משפחתו שלו. וגם היה צריך לשלם את החובות שאחיו היה חייב. כי הוא הלך עם הסחורה, עם הכל, הכל צורה למצולות בעוונות הרבים. אז הוא מתאר שם שהוא עלה אחר כך לאונייה ועלה לארץ ישראל. 6 חודשים היה באונייה. הוא אומר, הגיע יום ובאייר. זה למחרת יום הזה. הגיע ביום ובאייר, והנה רוח שערה בים, והים רגש עליו, ואמר הרב חובל שאין מנוס, תתכוננו, צריכים עוד מעט נטבעים. כל אחד השליך את החפצים שלו, אני יודע מה, והאונייה הייתה עולה ויורדת. אומר, ועמדתי על הסיפון כל אותו היום, מהבוקר עד הלילה. ואני זועק בתפילה לקדוש ברוך הוא וצועק לו. וקראתי את הפרק הזה, ויצעקו ארנם יצר להם מצוקותיהם יוציאיהם. והייתי צועק וצועק וצועק, עד שלקראת ערב, איך שקעה החמה, שקעת הים. אומר, ונדר, הוא כותב שהוא נדר, שאותו יום ועד באייר, כל שנה ושנה מימי חיי, אני אשב בו בחדר סגור ואשב ועסוק בתורה כל אותו היום, ויהיה בתענית. כשם שלא היה באותו יום, אלא הקדוש ברוך הוא ואני איתו לבד, כך אני אעשה כל שנה ושנה באותו יום. אז יוצא איזה יום ההצלה, עשה אותו תענית. אחר כך הוא כותב, בג' סיוון, אז כמה עבר כבר? כמעט חודש, קצת פחות, הגעתי לעכו, ונדרתי שהיום הזה, כל ימי חיי, יהיה לי יום חג, כי אני ביום הזה זכיתי לבוא לראות את ארץ ישראל, ונשקתי את האבנים של עכו. תראה מה זכתה עכו. שהרמב״ם הגיע אליה. אומר, ואותו יום, אני עושה אותו כל שנה, יום שמחה, הוא מתנות לאביונים. אחר כך הוא ממשיך, והוא כותב, וביום ת' חשוון לשנה אחרת, ת' בחשוון, זכיתי והגעתי למערת המכפלה, אצל קברי אבותיי, ונשקתי שם את האבנים, ונשקתי את המקום. וגזרתי שאותו יום, נדרתי שיהיה יום טוב. והנה יש לי, כך הוא כותב, 2 ימים טובים כל ימי חיי. האחד, יום ג' בסיוון, שבו נחתתי בשלום והגעתי לארץ ישראל. והשני, יום ת' בחשוון, שזכיתי להיכנס למערה, עיר קברי אבותיי. אחרי זה הוא ישב, ירד, היה צריך לרדת, אז בירושלים לא יכל לחיות, כי רטפו אותו פה הגויים ממח שמה וזכרם. אז אחרי זה ירד לקהיר. התחלה ישב באלכסנדריה, מאלכסנדריה נסע לקהיר. וכותב נכדו שסבא שלי הרמב״ם סגר את עצמו 9 שנים בחדר לבד. וישב וכתב את כל ספרו היד החזקה 14 כרכים. הוא כותב שם שבגלל שהזמן היה לחוץ, אז הוא לא כתב את הראיות מאיפה, אתה יודע כמה ספרים נחברו על הרמב״ם, אני לא אגזים אם אגיד לך 1,000, בלי גוזמה, מפרשים בלי סוף, כי, וכל אחד מנסה, וכולם איתני עולם ענקים, מי זה השאגת אריה? הוא כתב על הרמב״ם,
כולם כתבו על הרמב״ם, משנה למלך, נגיד משנה, ועוד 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 בלי סוף. מרן הבית יוסף כתב עליו כסף משנה. והם כולם חוקרים מאיפה הוציא את ההלכה הזאת, ויש לנו ראיות מכמה מקומות, לבד אני רשמתי, אולי 30 מקומות, היה לו את ספר הזוהר בכתב יד. כי הרבה דברים שהוא כותב, מקורם בזוהר הקדוש. זה פלא פלאים. למשל, הוא כותב שחסידי אומות העולם, זה כולם שואלים, האם יש להם עולם הבא או אין להם עולם הבא. אם איזה גוי שומר שבע מצוות בני נוח, או לא, אפילו לא שומר, עושה טובות ליהודים. הרמב״ם כותב, חסידי אומות העולם באים הם לעולם הבא. וזה בדיוק אותם מילים יש בזוהר הקדוש. פלאי פלאות. אז כותב נכדו, אומר, סבא שלי אמר בסוף ימיו שחבל שהוא לא כתב מקורות לספר. ואמר, אם היה לי כוח, הייתי יושב עכשיו לכתוב מחדש את כל הראיות ומראה מקומות של כל הלכה והלכה, מאיפה הביא אותה. אבל זה מהשמיים ככה עשו, כדי שתתרבה הדעה, כולם יבואו ויתחילו גדולי ישראל לכתוב ולכתוב ולכתוב ולפרש ולחפור ולהסביר ולבאר. ואז הוא עליו השלום כמה טרח ויגע בתורה הקדושה. מספרים עליו שהיה רואה, רבי אברהם בן עזרא כותב, הוא היה בדורו, אומר שהיה רואה אדם, הסתכל עליו ואומר מה הוא סובל. והיה לו שמש שמשמש אותו בתמורה לכסף, קראו לו פטר. אמר פטר, וזה תיתן תרופה כזאת, זה תיתן תרופה כזאת. בא רבי אברהם בן עזרא בגיל 17, בחור צעיר, עמד שם בתור. הוא עבר שם, הסתכל עליו, אמר, זה הוא לא חולה, תן לו דינר. הוא ידע שהוא אין לו כלום, רק עני. הכל היה יודע. היה מסתכל על העיניים של בן אדם ויודע הכל. היה אומר, מה זה צריך, מה זה צריך. וכך היה, אחר כך, הגיע הזמנו, כולו חי 65, 66, כמו ראשים, אותו דבר. והפלא הגדול 100 שנה ביניהם. אז הוא, לפני שנפטר, אמר להם, תקחו גמל, תטהרו אותו, תשימו אותו בתוך ארון ועל הגמל, ותלכו עם הגמל. איפה שהגמל יגיע בארץ ישראל, יעמוד ולא ירצה לזוז, שם תקברו אותו. והם המשיכו ללכת. בדרך הגיעו לדרך הירדן, עם מחשמה מהירדן. עצרו שם, באו ערבים, חשבו שיש להם ליהודים שם מטמוניות, כי הם היו רגילים שמלך הוא אדם נכבד, קוברים אותו עם זהב וכסף. אז גירשו את כל היהודים ותפסו את הארון. באו להוציא, לפתוח את הארון, לא הצליחו. אז הבינו שזה אדם קדוש, ביקשו סליחה והמשיכו ללוות אותו. הגיע לטבריה, עד שהגיע לטבריה עבר את ירושלים, הגיע עד טבריה, הגיע לחצר של רבן יוחנן בן זכאי. עמד שם הגמל ולא זז, אז הבינו שזה המקום, וכיפר אדמתו עמו וטמנו אותו. הוא עליו השלום נפטר כמו מחר, כף בחודש טבת. הוא נולד בערב פסח, ככה הוא כותב, אחר חצות היום. זאת אומרת, הוא שמח שזה שעה טובה, זה אחרי שמבערים את כל החמץ. אז נולד הרמב״ם והאיר בעולם כולו. זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. כבוד נר לכבוד הרמב״ם, רבנו משה בר מימון. 360. 360. נו, פעם ראשונה. אוכל יום יום אשתה, ניתה מצופיה, ורנה וערה. אדמת קודש טבריה, ישרים בליבותם, נחו על משכבותם, ובתוכה מנוחתם, כולם בני עלייה, עבר ענה. היו 360 פעם ראשונה. נו, איפה אתם? מי מוסיף?
נגנז בתוך אותמון, הרב משה בר מימון מפרש דת האמון, ורב כל חכים היה עבר ענה. עייפים אתם, עייפים, אני רואה אתכם. הלילות של החורף ארוכים, מה קרה לכם? נו, 360 פעם שנייה. כמה? 360 500. אמרת 500? לא, אמר 410. 410? 410. 500? 500. 500 פעם ראשונה. ואני רוצה לראות, יש פה איזו תווית מעניינת. כן. 500 פעם ראשונה. כמה? 600. 20-20. שש מאות פעם ראשונה. נו? נו רבותיי, לב שישי היום, שובבים, פעם ראשונה ששובבים אנחנו. 600 פעם שנייה. 600. 600 זכה מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב. משה ואהרן דוד ושלמה יברך את אבי אברהם. בן זוהרה. כדען מה יברך יתה ויזכה את אהוד זכות רבנו משה בר מימון. יעמוד לו ולמשפחתו. שלא יהיה שום אדם מהם חולה לעולם. ולא יצטרכו לראות פני רופא. ויהיה זכות הרמב״ם תגן בעדו ועד זרעו לאורך ימים ושנות חיים. אמן, כן יהי רצון. נו, הנר השני, רבי יעקב אבי חצירה. לא אבו חצירה, אבי חצירה. תגיד, המדליק נר זה, לכבוד רבנו משה בן רבי מימון, יעמוד בתפילה על כל עם ישראל. תשלח את המשיח בנחת ולא בצער. ולא נצטרך לא לקואליציה ולא לבחירות ולא שום דבר. נו, רבי יעקב. זרע של קיימה לניסים חי. בן שרית. ולכל מי שצריך. נו, כמה אמרנו רבי יעקב? 300. כמה? 5, כמה אמרת? 500? 500. 500 שנה על גבי 500 שנה. נו, 500 פעם ראשונה. תתפללו על שמאי שיהיה בריא, רבותיי, אנחנו צריכים אותו כאן. שמואל בן גואה רחל. כן? אתם מתפללים על שמאי? שמשמור אותו. נו, כמה אמרנו? 500 פעם שנייה. 500. נו, הרבויר הגיע, שמשמור אותו. נו, 500. מה יש? ספרים. איזה ספרים? יש ספרים, רבותיי. בחוץ יש ספרים. יצא חלק מהשיעורים של השעבר, של היורצייט של אבא, כל מיני נושאים שקשורים לגלות ולגאולה, משיח בן יוסף, וגם מלחמת גוג ומגוג יש שם, הכל. אז יש את הספרים בחוץ, הנה הרבויר הגיע. וקוראים לזה, איך קוראים לזה? עטרת ציון. ברוך הבא הרב. יורד שלג או עוד לא? עלה והשם יהיה איתך תמיד רבנו. נזכה לקבל את המשיח בקרוב. יאללה נו, תכין חליפה. אני כבר מוכן. אתה מוכן, אני עוד לא. נו רבותיי, קונים חליפות לכבוד המשיח. כמה אמרנו רבי יעקב? 500. 500 פעם שנייה.
500 זכה בכבוד, איפה הוא? מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב משה ואהרון דוד שלמה יברך את השם הטוב אלחנן בן ירדנה אלחנן תענו לי אמן אלחנן בן ירדנה קדוש ברוך הוא יברכהו ויצליחו וישמרהו ויתן לו משאלות ליבו לטובה תדיק ומה אתה צריך תגיד כל הישועות ילדים בנים זכרים זרע שקיימה, פרנסה טובה, חיי עריכה, ומזונה רוויחה, ובני סמיכה. שיהיה לך החיים הכי טובים בעולם יהיה רצון. עסקו ואמצו. נו, רבי חנניה, רבי חנניה בן הקשה אומר, תגיד נו. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. לפיכך ירבה עלי תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ, למען צדקו יגדיל תורה ויעדיל.